טוב חברים, אז אם יצא לכם לעשות מיני קופר בשנתיים האחרונות, כנראה שנתקלתם במצב שהשלטים עובדים רק מתוך האוטו, לא עובדים בכלל, האוטו מניע, אבל השלטים לא עובדים רק מתוך האוטו. הבאנו לכם מפתח חדש, אנחנו נבחן אותו עכשיו, נראה איך הוא עובד, נבצע קידוד בעזרת K100, כרגע אנחנו רק מוסיפים מפתחות, אז בואו נתקדם. נדליק את הסוויץ'. אנחנו נעשה הוספת מפתח, אדקי, קאס 3++, אוקיי, להכניס מפתח ולהדליק את הסוויץ', דולק. הוצאת מפתח, המשך התהליך. אוקיי, לשים את המפתח החדש. זה חצי חכם, נכנס לסלוט. אוקיי. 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 מפתח החדש, נכניס אותו פעם אחת. מנעול הגה ישתחרר. בואו ננתק רגע את ה-VCI. בואו נניע את האוטו. אז קודם כל הרכב מניע. רכב מניע, אין מנורות. עכשיו זאת סוללה נטענת, אז בואו רק נראה, לפעמים צריך לתת לסוללה להיטען. ומפתח עובד, אני קצת אתרחק מהאוטו. הנה אפשר לראות את הבינקר. צלם אותי, שיראו כמה אני רחוק, שאני לא עומד מטר מהאוטו, אפשר להתרחק עוד קצת, אני אתרחק עוד קצת. תסתכל. תסתכל עליי. אוקיי. טוב, זה אתה לוחץ, כן? אני לוחץ. לא, זה אתה לוחץ? טוב. זה אני לוחץ.